גונן בן יצחק. הון, שלטון, עולם תחתון, לא שומעים אתכם, הון, שלטון, עולם תחתון, בואו שביבי ישמע אותנו גם בבלפור או בקיסריה. טוב, אז ביבי הביתה, כן, הביתה. אבל יש פה יהודי שצועק כל הזמן, ביבי לכלא, הוא צודק, לכלא, לכלא! אני רוצה להקריא קטע משיר שכתב המשורר נתן אלתרמן. נתן אלתרמן לא ידע לא על פרשה 1000, לא על פרשה 2000, לא על 3000, לא על 4000, לא על 5000, אבל הוא ידע משהו על שחיתות. תקשיבו למה כתב אלתרמן ב-1952, תראו עד כמה זה מתאים להיום. יש אקלים המחרסם בארסו התחוב, את קירות הבניין, כלי מצור לא יאכל לו. יש אקלים שתפקיד ייבושו הוא דחוף וחשוב מייבוש החולה. אך צריך לעשות זאת ראשית לבלי חוס, על ידי התעלמות מזכויות וייחוס. ושנית חברים, אף כי צר, מאוד צר, על ידי כתב אשמה ופקודת מעצר. ושלישית, כן, גם זהו הכרח אווילי, על ידי פתיחתו של התיק הפלילי. כן, הדרך נראית פשטנית עד מאוד, אך זהו התנאי הראשון, זה היסוד. ולכן עד אשר יתמלא זה התנאי, ידבר על מוסר מי שיש לו פנאי. ואני רואה שיש לכם פנאי לבוא לפה ולהגיד לביבי בצורה הכי ברורה, לך הביתה! במשך יותר מ10 שנים עסקתי בסיכול, ריגול וגיוס סוכנים בקרב ארגוני המחבלים. אני מכיר היטב את הסכנות שנשקפות למדינת ישראל מצד ארגוני הטרור ומדינות האויב. אין דבר שמסכן את מדינת ישראל יותר מאשר הסכנה הפנימית של שחיתות והשחתת המוסדות. אתה ראש הממשלה בנימין נתניהו מייצג לא רק את הנהנתנות המחליאה מהסוג המוכר בדיקטטורות ידועות לשמצה, דוגמת רומניה תחת צ'אוצ'סקו, אלא גם שחיתות מהסוג הגרוע ביותר, שחיתות שגורמת לרקב מוסרי, שחיתות שהורסת את אחת מאבני היסוד של מדינת ישראל, מערכת הביטחון. כאשר מקורביך ביד אחת מנהלים משא ומתן מטעם המדינה וביד השנייה מרוויחים ממון מאותה פעילות, זו הפרת אמון קיצונית בציבור הישראלי. אדוני ראש הממשלה נתניהו, איבדת את הסמכות המוסרית לעמוד בראש ממשלת ישראל ולהחליט על עתידנו ועתיד ילדינו. ברצונך הבלתי מתפשר לעשות לביתך, אתה הפרת את האמון בנו. אתה יושב מנותק מהציבור באחוזה שלך על חוף הים של קיסריה, מעשן סיגר משובח שקיבלת מתנה מחבריך המיליארדרים, שותה יין צרפתי שעליו לא שילמת, שולח מגשי סושי לבנך החייל, ואחר כך אתה מרשה לעצמך להוסיף חטא על פשע, להסית ולסכסך בין קבוצות בחברה הישראלית. שמאל ימין, דתיים חילוניים, יהודים ושאינם יהודים, הכל על מזבח שחיתותך מחליאה. מה הביא אותך לעשות את זה? דחפת לרכוש ספינות ללא מכרז, להגן על אסדות גז שלא קיימות. את מי אתה משרת? אותנו, את בעלי ההון? אני חושב שהתשובה די ברורה. אדוני ראש הממשלה, אתה לא ראוי. לא ראוי בשל הסכסכנות, לא ראוי בשל הנהנתנות, לא ראוי בשל השחיתות, לא ראוי בשל חוסר הדוגמה האישית, לא ראוי בשל הניתוק, לא ראוי בשל היחס לזולת. אנחנו, שישראל יקרה לנו, עומדים פה וקוראים לך בקול גדול, לך הביתה, לך לכלא, תעזוב את החיים הציבוריים. תודה רבה.